אוקיי, אנחנו הולכים לעשות את המגה סאואר צ'אלנג', הסוכריות הכי חמוצות בעולם. אמיליה פה ביקשה לאכול סוכריה, היא אמרה שהיא אוהבת חמוצות. את אמרת שאת אוהבת סוכריות חמוצות, אמרתי לך, אבל לך הכי חמוץ שיש. אז יאללה, מגה סאואר צ'אלנג'. בבקשה. That's a giant. It's small. מעניין, הנה שלך, בואי תתקרבי בבקשה. רגע, בואי תתקרבי. אוקיי, נשים ביחד ונראה איך זה. אוקיי, למקומות. עיקון. זה, הכל בפה ו... 3, 4, הכל, לא לעשות קצת, הכל. 3, 4. זה טוב אבא? חמוץ! Challenge set? No, not yours. וואו! שימי, זה כיף! חמוץ טוב. שימי ותרקי. אם לא טוב לך. שימי בפה, אבל הכל, לא על השוגר. שימי הכל. יש פה צ'אלנג'ר חדש. גו, יאללה, שימי. Sorry. הנה, אני מגיע לדקה. אכלת? דקה שלמה עם זה בפה. תענוג. חמוץ, אבל כיפי. שימי הכל. No, I can't even eat one little bit. עוד אחד. חויד לי הלשון. נו יאללה, תעשי לפחות לק. אני הצלחתי, אמיליה נכשלה. Oh my god. חמוץ.